היום אני אעשה עוד סרטון על הספינר. צלחות ספינר. אני עכשיו רוצה לעשות שתי תרגילים שעוד לא ניסיתי בעבר ובשום סרטון שלי. אני צריך לסובב את הספינר ולזרוק אותו על הרצפה, לבדוק כמה פעמים הוא מתקפץ ככה, ואז לראות אם הוא בכלל ממשיך להסתובב. גם אם זה לאט וגם אם זה מהר. אוקיי. אני אעשה את זה עם שתי הספינרים שלי, גם עם הצהוב אדום וגם עם הכחול כסף. אוקיי, אני רוצה 3 קפיצות והמשיך. גם זה 3 קפיצות והמשיך. אוקיי, לתרגיל השני. בתרגיל הזה אני מסובב את הכחול. עליו אני שם את הצהוב ומתחיל לסובב אותו. בזמן ששתיהם מסובבים, אני מנסה לתפוס אותם במצב כזה. אני תופס אותם, כל אחד מפה. אוקיי, אני אתחיל. הצלחתי בערך ככה, טיפה עקומים אבל תפסתי בעיקרון פה. אוקיי, עכשיו אני אבדוק את הזמן, כמה זמן, איזה ספין יותר טוב וכמה זמן לוקח לכל אחד לעצור. עשיתי פשוט שנייה לזמן הזה שזה עד שזה יחזור. המשכתי עוד המדינה בקולגות ישראל, ואז בסוף השנה לקחתי הפסקה, נסעתי למקסיקו, אבל הרגשתי שם שאני פשוט, זה נראה לי לעצור מהר, הספינר הזה מסתובב ממש מהר ועוצר מהר. אוקיי, בינתיים זה ממש לא טוב. בואי בואי. לשבת פה במרפסת, להסתכל על הים ולהגיד, הוא מספיק לי. אדם צריך לתכנן. הגדולה של הציביליזציה המערבית זה הנושא של האיפוק, ההבלגה, החשיבה... אוקיי, לקח לו 44 שניות.56. צריך להוסיף את זה שנייה של ההתחלה. אוקיי, עכשיו אני אעשה על הספינר השני. לקח לו 45. אני אעשה שנייה. הם קורבן של עולם תעסוקה מנצל. זה דור שהוא קורבן של ההורים שלו, שעטפו אותו באהבת הקץ והסירו ממנו ראשונים ולא נשארו אותו. אני יכולה להבין סיבות בן אדם צעיר שאולי לא עובד קשה כמו שאתה עבדת ואומר העבודה זה לא החיים שלי, יש לי עבודה ולא רוצה שיהיו גם חיים. אבל צריך להסתכל על הנתונים. כשאנשים לומדים שאין טעם ללכת במסלול הזה, שגם אם הם יעבדו קשה ויתקדמו ויחסכו שקל לשקל, לא תהיה להם דירה, והם לא יקבלו קידום ולא תהיה להם פנסיה, אז האמון שלהם במערכת נשבר, הם מתייאשים, הם הולכים לנחמות קטנות. אני יכולה להגיד לך שכשבאתי לראות את הדירה, הדבר הראשון שהיה לי בראש זה לערוץ וללוזרית, תסתכלו מה עליה. והיה לי קשה, ואני עד עכשיו מין, זה עניין, כשאני עומדת פה אז אני בין תחושת סיפוק לבין לא מאמינה. אוקיי, אני מקווה שאתם רואים, לקח הספינר הזה דקה ו-17.8. בעיקרון צריך להוסיף לזה עוד שנייה, זה דקה לכולה 18. זהו, זה סוף הסרטון שלנו היום. ויאללה ביי.